איכה אשא לבדי תורככם ומסעכם וריבכם. משה רבנו מתבטא במילה איכה. קראנו היום מגילת איכה ישבה בדד, העיר רבתי עם, שרתי בגויים, רבתי במדינות, הייתה למס. רבותיי, המילה איכה, אפשר לפרש אותה, איך? אבל רבותיי, מצאנו עוד מקום אחד בתורה, שהוא השורש לכל הצרות, שקוראים לו איכה, שזה החטא הראשון של אדם הראשון, שקוראים לו איקה. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, איקה. מה זה איקה? איפה אתה? איפה אתה? איפה היית? ואיפה אתה עכשיו? באיזה מדרגה היית שהיו מלאכי שרת צולים לך בשר ומוזגים לך יין? ולאן ירדת? ותשת עלי כפיך. הקדוש ברוך הוא המעיט את אדם הראשון, איזה מדרגה הייתה לו, מלאכי שרת טעו בו, חשבו שהוא אלוהות. ואיך נפלת בעבירה? רבותיי, איך ירושלים נפלה? איזה גודל היינו? איזה עוצמה של עם היינו ונאכן נפלנו? אבל רבותיי, בואו ונראה. משה רבנו אומר, אשא לך לבדי תורככם ומסעכם וריבכם. רבותיי, כשיש טורח, כשיש מסע, כשיש ריב, מצה ומריבה, רבותיי, זה מביא את כל החורבנות של העולם שלנו. אנחנו הרבה פעמים עסוקים באיך להשמיד את עצמנו. יש לנו לצערנו מנגנון השמדה עצמית. כל הזמן עסוקים כיצד אחד יקנית את חברו, ואיך יפגע בחברו, ואיך ינקם בחברו, ואיך יפיל את חברו, ואיך יעקוץ את חברו, ואיך ישיב לו נקמה בכפליים. אנחנו לא עסוקים לצערנו בלבנות, אנחנו עסוקים בלשבור ולהרוס. אנחנו יותר עסוקים, רבותיי, איך לעשות רע, בר מינן. ואנחנו שואלים, למה לא נבנית ירושלים? רבותיי, בית ראשון חרב, ואחרי 70 שנה כבר נבנה. 70 שנה כבר נבנה. ועל מה היו העוונות שם? תסתכלו על זה, ריבונו של עולם, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, שכל אחד ואחד מהם כדאי הוא להיהרג עליו. יהרג ואל יעבור. שאומרים לי יהודי, לעבור עבודה זרה, או שיהרגו אותך, יהרג ואל יעבור. שפיכות דמים, תהרוג את חברך או נהרוג אותך, יהרג ואל יעבור. בר מינן העריות, יהרג ואל יעבור. שלושת העוונות גם יחד היו בירושלים. ורבותיי, שלושתם ונחרב הבית, ואחרי 70 שנה נבנה. תיקחו רבותיי את העניין של הבית הזה השני. חמיר לן הבית השני מהבית הראשון, כי על הבית הראשון קיבלו תנחומים. על הבית השני עדיין אנחנו באבל 1945 שנה. אתם קולטים את המספר? אפשר לתפוס את זה בשכל. 1945 שנה, תשעה באב עוד פעם, ועוד פעם על הרצפה, ועוד פעם איכה ישבה בדד, ועוד פעם בוכים, ועוד פעם 9 הימים ושבוע שחל בו, וסעודה מפסקת תבשיל אחד, ולא יאכלו ביחד ויעשו זימון, ולא שני תבשילים, ולא... מה זה כל זה, ריבונו? ויושבים לארץ, מה זה כל זה? שנאת חינם. שמישהו ינסה לתרגם את זה במילים. איך זה עובד? אני יכול להיות דתי, אני יכול להיות חרדי, אני יכול להיות חסיד, אני יכול להיות ספרדי, אני יכול להיות ליטאי, אני יכול להיות לא יודע מה. ועדיין יש שנאה בינינו, ועדיין אנחנו מתחלקים לפלוגות ומפלגות. אני שייך לכאן ואתה שייך לשם. מקטלגים את עצמנו בכל מיני מספרים כאלה ואחרים. בר מינן, אני חושב שאולי זה אחד הדברים גם שסימנו את השואה. שמו עלינו מספרים, אולי בגלל שגם אנחנו ממספרים יותר מדי את עצמנו. אני שייך לפה ואתה שייך לשם. הלא כשבא אויב, הוא לא מסתכל אם אתה דתי או חילוני או לא יודע מה, אתה יהודי, הוא בא להרוג אותך ואותי ביחד. כולנו בני איש אחד נחנו. רבותיי, תדעו לכם, אנחנו בניהם של אברהם, יצחק ויעקב. כמה משה רבנו נזהר בתוכחה שלו בפרשת השבוע האחרונה. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר ירדן, במדבר, בערבה, בול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן.
חזרנו על כל המקרא כולו ולא מצאנו מקום ששמו תופל ולבן. אלא תפלו על המן. אז הכל ברמזים מפני כבודן של ישראל. למה? תוכיח אותם. לא. מפני כבודן של ישראל משה רבנו יודע, כל מלבין פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. המלבין פני חברו ברבים אין לו חלק. משה רבנו לא נכנס לארץ ישראל אחד הסברות, כי אמר לעם ישראל מילה שלא מתאימה. שימונה המורים, סרבנים, תתביישו לכם. אמר מילה כזאת, אומר בשבוע, אתה לא נכנס לארץ ישראל. אבל אני לקחתי אותם והבאתי והכל על הגב שלי. שום דבר, אתה לא נכנס. כמה זה מפחיד. כמה זה מזעזע, כמה מדקדקים, הקדוש ברוך הוא מדקדק מחסיתיו כחוט השערה, וכמה אנחנו צוחקים ומזלזלים ועל חשבון השני. נהנים לצחוק על חשבון השני. אבל זה היה בצחוק. מה יש בזה? זה היה בצחוק. אומר החפץ חיים, צחוק על חשבון החבר, זה כמו להכניס את היד לאש ולהגיד זה בצחוק. שימו פעם, תנסו בבית. נר של הבדלה, שים את האצבע בפנים ותגיד צחוק, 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 צחוק. תשאיר בפנים, תראה איזה קבב יהיה לך בצחוק. מה זה צחוק? יש צחוק באש? אין צחוק באש. זה חורבן. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, היום קראתי מעשה שקראתי אותו כבר כמה וכמה פעמים. היה איזה בית כנסת. בית כנסת גדול ומפואר, שהיו באים שם תלמידי חכמים, לומדים בו כל הלילה. לומדים פה מעלות השחר עד לתפילת הנץ החמה, וממשיכים לאחר מכן במשך היום ללמוד שמה. היה שם איזה שמש, שהיה במשך שנים עובד שמה. שנים היה עובד בבית הכנסת. מגיע בלילה, נגיד מתחילים שם ללמוד בשעה 3:30 לפנות בוקר, הוא היה מגיע בשעה 2. זה לא כמו היום, אתה מרים שלטרים. זו הייתה עבודה. מרים שלטרים של מזגן, מרים שלטר של תאורה ונגמר. הוא היה מגיע לבית הכנסת. היה צריך לקחת את כל הנרות, חלב הישן, את כל החלב של כל השעבה שנתווספה, לגרד אותו, לשים למעלה שמן, לשים נרות, להדליק אותם. זו מנורה כזאת גדולה, אבל בתקרה והכל נרות, להדליק אחד אחד. זה הרבה. ועוד מנורה ועוד מנורה, וללכת לתנור, היה קר מאוד, אפשר ללמוד. לפנות את התנור, לשים גחלים ולהדליק, היה לוקח זמן. לסדר את הספסלים, לקחת את הכוסות, לנקות אותם. ככה, עבודה. ורבותיי, במשך השנים, מה שזה, מטאטא טוב שהוא חדש, מתחיל להתיישן, זה נהיה זקן. כבר התחיל לזייף, או פתאום נרדם, לא קם, לא מגיע. אנשים עומדים ליד הדלת, שעה וחצי זה לא מגיע. מה יהיה? רוצים כנס להתפלל, סגור בית כנסת, נעול. אין, אפילו מה פתוח אפשר להתפלל מרוב קור. מסכנים קופים למוות בחוץ. הלכו לרב העיירה, אמרו לו, רבנו, מה יהיה? צריך להחליף את השמש הזה. אמר להם, חס ושלום, איך אפשר לפגוע בו? אבל מה נפגוע, לא לפגוע? אנחנו נפגעים, מה לעשות? אין, אפשר להתפלל, אפשר ללמוד, אפשר שום דבר. אמר להם, הרב, תדברו איתו. דיברנו איתו, זה כבר זקן, אתה מדבר איתו מילה, הוא לוקח את המקל, לא שלך ככה. רוצה להרביץ לך. אין מי לדבר. אמר להם, הרב, טוב, אני אדבר איתו. אמר לו, טוב, אדרבה, אם הרב יכול, דבר איתו. הלוואי. רבותיי, הרב דיבר איתו, אבל הוא ראה שאפשר לדבר עם הקיר יותר טוב. אין לי מי לדבר. זה כן, לא מכלום. רבותיי, הוא איזה פלא. אחרי שהרב דיבר איתו, הבית כנסת חזר לכתבותו. שעה 3:30 כבר הבית כנסת עובד. האורות דלוקים, ההשסקה עובדת. הכל מתקתק כמו שעון דוקסה. עובד פלא פלאות. נו, איזה יופי. הכל טוב, כולם מבסוטים, מעניין, הרב דיבר עם השמש הזקן, אנחנו לא הצלחנו, כנראה שבאמת אנחנו לא יודעים לדבר. אבל מה הייתה האמת? השמש לא נהיה מתוקן, הוא נשאר מקולקל, הוא זקן, הוא לא יכול לסדר את עצמו, זה כבר נגמר הסיפור. מי הלך במקומו? הרב, אמר רגע אחד, השמש הזה זקן. אם יפטרו אותו מפה הרי הוא יתבייש. ודבר שני שהוא לא רק שיתבייש, גם מה הוא יאכל, מי ייקח אותו לעבודה. הרב היה כל בוקר קם, ועושה את העבודה של השמש, מגיע לבית הכנסת, מנקה, שוטף כוסות, מכין את התה, מכין את התנור, מכין את הנרות, מעלה אש, בורח הביתה לפני שכולם מגיעים, נח קצת, מגיע לבית הכנסת כאילו לא קרה שום דבר, וכולם מבסוטים חושבים שמי יודע מה קרה. אבל, לילה אחד קרה מקרה נורא והיום. השמש הזקן שלנו, הוא הולך לישון,
הוא לא נרדם. הוא לא נרדם. 12, 1, 2, 2.5, הוא אומר, תראה, מילא כל יום אתה לא מצליח לקום כי אתה אנוס, הלילה אתה עיר לא יושן. בוא נלך. הלך לבית הכנסת. הוא מגיע מרחוק כבר בשעה 2:45, בית כנסת פתוח. האורות דולקים. מי זה הפושטק הזה שהעיז להיכנס לו לבית הכנסת החצוף הזה ולעלות אור במנורות ואחרי פרחה השתלטו על המקום, ראו שאני זקן, אני כבר יראה להם מה זה. הוא נכנס לבית הכנסת. אבל איפה הרב היה באותו רגע? עם הראש בתוך התנור מנסה להדליק אש. השמש מסתכל, חצוף! מה אתם חושבים שאני זקן? אני אראה לכם מה זה! מי אתה? אתה שמה! עכשיו הרב לא רוצה לצאת החוצה, הוא מוציא את הראש החוצה, הוא יראה שזה הרב, הוא יתבייש. הוא משאיר את הראש בתוך התנור. זה לקח את המקל, דופק ברב. נעל אבוק! רשע! מי אתה? מי נתן לך רשות? עכשיו הוא מתחיל להרביץ לרב, בפלג האחורי של גופו. מזל שהוא זקן והכוח שלו לא מי יודע מה, והרב סופג. אבל רבותיי, הראש בתוך התנור והתנור התחיל לדלוק. הרב בפנים, הוא לא יוצא החוצה שהוא לא יתבייש. הוא לא מוציא את הראש. והוא מחבט בו עד שהוא יתעייף. אני אראה לך מה זה פרח. אתה לי עוד יתפוס אותך. רבותיי, הרב קלט שהוא קצת זז, והוא לא שם לב מי הוא. תפס את הרגליים שלו, אני עוד יתפוס אותך, חכה. מרע. הוא הגיע הביתה, אשתו רואה שלרב יש רבע זקן. כל הזקן נשרף לו, נשאר לו חתיכה פה. תגיד לי מה אתה משוגע, מה זה? הלכת מכות, מישהו תלש לך את הזקן, מה זה? סיפר לה את כל הסיפור. אמר לו, מה? עד כדי כך, ואם הוא לא היה הולך? ואם הוא לא היה הולך? הראש שלך היה בפנים, היית נשרף. אמר לה, בוודאי שהייתי נשרף. מה השאלה? אני לא מבין. הגמרא אומרת, אמר רבי שמעון בר יוחאי. אמר רבי שמעון בר יוחאי. הגמרא מביאה, אמר רבי שמעון בר יוחאי. נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. זה לקפוץ לכבשן האש. נוח לו לאדם להפיל עצמו. אני כבר הייתי בפנים, לא קל וחומר שאני לא אצא. זה הקל וחומר שהוא עשה לה. הרב השביע את אשתו שלא תגלה את הסיפור הזה עד אחרי מותו של השמש. הרב הלך לבית כנסת עם צעיף על הפנים כאילו הוא כואב לו השן, שלא ישאלו אותו למה שאלות, למה הזקן שלך חצי רבע הזקן יש לך, וזהו. אבל אנחנו קולטים עד היכן הייתה זהירות של גדולי עולם אמיתיים מכבודו של אדם. מספרים על הרב שלמה זלמן אוירבך עליו ושלום, כי דומה שסיפור הזה הובא עליו. הוא היה זקן כבר, קשה לו ללכת. פגש אותו מישהו בדרך ואמר לו, כבוד, עכשיו אתם יודעים, הוא מגמגם שעה. הרב עומד, שומע אותו, איפה זה רחוב? מסכן, מגמגם. נורא שם. עכשיו זה מבייש, לא נעים. הרב מקשיב לו רבע שעה, הוא רק שואל אותו איפה זה הרחוב הזה. הרב היה זקן, היה לו מישהו עוזר שתומך בו והולך איתו. הרב אומר לו, בוא אני אראה לך. הולך איתו, בן אדם זקן למעלה מגיל 90, כל צעד כואב לו. הוא הולך איתו, עד הרחוב, אומר לו פה. אחרי שהם חוזרים, שואל אותו, העוזר שלו, כבוד הרב, אני לא מבין. ואדם שואל אותך שאלה, תגיד לו, ישר, ימין, שמאל, מה הבעיה? מה אתה הולך איתו? מה אתה הולך איתו? בשביל מה? אמר לו הרב, דע לך. הדרך שהסברתי לו היא לא קצרה רק ישר ימינה. ישר ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. מטבע הדברים אולי היה זוכר והיה צריך לשאול עוד פעם. עוד פעם היה מתבייש לשאול מישהו. עוד פעם היה צריך להתבזות. אני הולך איתו. תראו איך מסתכלים על דברים. ואנחנו חופשי יורים. חופשי פוגעים. חופשי רבותיי, דמו של חברנו הותר כבר מזמן. אנחנו לא מבינים רבותיי מה זה עניין של פגיעה, עד שהגמרא אומרת בואו ראה מהו כוחה של בושה. עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא נתן כוח בידו של בר קמצא להחריב את ביתנו ולשרוף את היכלנו. למה? כי ברור למה עזר לו. למה עזר לו? כי זה גדול כוח הבושה, כי הוא התבייש. אדם שמתבייש זה דבר נורא והיום רבותיי, אין יותר גרוע מבושה, זה שריפת נשמה בגוף קיים.
שופך דם האדם באדם, דמו ישופך. אין יותר כואב מזה. כולנו נכשלים בזה. אנחנו לא מלאכים. אבל לפחות רבותיי שנרצה להיות יותר טובים, שנתחיל להבין כמה הדבר הזה נורא. עד שהגמרא אומרת רבותיי, על מה נחרבה ירושלים, הגמרא בגיטין נ"ה עמוד ב', על מה נחרבה ירושלים, הקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים. אז אני כל שנה כמעט מזכיר את זה, מה זה קמצא ובר קמצא? הגמרא מספרת, ההוא גברא, היה אדם אחד, שהשונא שלו קראו לו בר קמצא והאוהב שלו קראו לו קמצא. אז הוא הזמין אותו, הוא רצה להזמין את האוהב שלו כמובן לסעודה. אז הוא שלח את השליח לקרוא לקמצא, אבל הוא קרא לבר קמצא. בר קמצא אומר, בנו שם, הוא שונא שלי, הוא קורא לי, טוב, וואלה, בר קמצא יצא גבר, הוא קורא לי, אני בא. הוא מגיע לסעודה, וקמצא לא מגיע, למה קמצא לא קיבל? קמצא לא קיבל הזמנה. אבל הבר קמצא מגיע, הוא יושב. פתאום נכנס בעל הסעודה, ומה רואה מול העיניים שלו? כמו מלאך המוות, את השונא שלו. מהי בית אחא? מה אתה עושה פה? אמר לו, הזמינו אותי. מי הזמין אותך? תעוף החוצה. תשמע, כנראה קרתה פה טעות, אבל תשמע, אני כבר פה, אל תשפוך את דמי. אשלם לך את מחיר סעודתי במלואה. עוף החוצה. אשלם לך חצי מכל הסעודה. עוף החוצה. אשלם לך את כל הסעודה, רק אל תעשה לי את זה. עוף החוצה, תפס אותו מהיד, זרק לו כמו כלב החוצה. יצא החוצה, תשמעו מה הוא אמר. וזה כמה צריך לתת לנו מנורות הזהרה. אמר, תראה מה זה, ישבו בפנים כל כך הרבה חכמים. ואף אחד לא אמר לו כלום. אף אחד לא אמר לו, תתבייש לך, תראה את הבן אדם, מה קורה, תהיה בן אדם, מה זה, גם אנחנו הולכים. מה אתה, איך אתה מתנהג? אמר, אם ככה כנראה גם להם נוח בסיפור הזה, שתיקה כהודעה. אי זיל ואי חול באו קורצה, אני אלך ואלשין עליהם למלך, ואני אראה להם מה זה. תסתכלו לאן הוא מגיע. להפיל את כל עם ישראל למלשינות. להרוג את כל כלל ישראל. הוא הולך לקיסר, אומר לו, מרדו בך יהודאי. כך הוא אומר לנירון קיסר. אומר לו, מי אמר? אומר לו, תנסה. שלח להם קורבן, ותראה שהם יקריבו אותו או לא. מקבלים נדרים ונדבות מן הגויים. שלח. שלח להם, מה עשה הוא? מה עשה הוא? אותו חכמולוג שלנו בר קמצא. בדרך פגע לכבש. יש אומרים בדוקין שבעין, שלנו זה מום, ולגויים זה לא מום. ויש אומרים בניב שפתיים. רבותיי, בואו נעצור רגע. בסדר? בואו נמשיך. אני לא אעצור באמצע, זה לא מתאים כבר לעצור פה. הוא מגיע לחכמי ישראל, מביא להם את זה, הם מסתכלים, זה לא אי אפשר להקריב. זה בעל מום. זה הפטנט שלו, שהם לא יקריבו, ואז הוא יגיד למלך. היי רבותיי, מה לעשות, התפלפלו חכמי ישראל, אם נקריב, איך נקריב? מותר להקריב בעלי מומים. מה, מקריבים? יאמרו בעלי מומים קרבים למזבח. מה נעשה? אמרו בוא נהרוג אותו, נהרוג את בר קמצא. אמרו מה? אמר זכריה בן אבקולס, מה יאמרו בעלי מומים? מי שמטיל מום במבט קודשים חייב מיתה? טוב, הגמרא ממשיכה, הנוותנותו של זכריה בן אבקולס, הסבלנות שלו. אבל רבותיי, בואו ונשאל שאלה פשוטה. הקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים. על קמצא ובר קמצא נחרבה ירושלים. גם בגלל קמצא וגם בגלל בר קמצא. אולי תגידו לי מה עשה קמצא. מה אתה רוצה מקמצא? קמצא בן אדם טוב, בסך הכל היו צריכים להזמין אותו, בטעות לא הזמין אותו מישהו אחר. מה אתה רוצה? תגיד על בר קמצא נחרבה ירושלים. מה זה קמצא ובר קמצא? שאלה חזקה מאוד. אתם יודעים, פעם ראיתי תשובה, אני לא זוכר מי אומר את זה. אומר קמצא ובר קמצא. קמצא זה האבא, בר קמצא זה הבן של קמצא, זה הבן שלו. את האבא הוא אהב ואת הבן הוא שנא. אתם יודעים, גם האבא גרם לחורבן ירושלים. אתם יודעים למה? כי האבא לא בא. למה לא באת לסעודה? הוא לא הזמין אותי. הוא חבר שלך, הוא אוהב שלך, נכון? אתם יודעים כמה פעמים זה קורה לנו? ראית? הוא חבר שלי והוא לא הביא לי הזמנה לחתונה. אתה הולך? מה, אתה מפגר? בחיים לא הולך, שימות. אני שואל אותך שאלה הגיונית, יש סיכוי שהוא לא היה מזמין אותך לחתונה? אין סיכוי. אז למה אתה לא הולך? כי הוא לא הביא לי הזמנה.
אבל אם הוא לא הביא לך הזמנה, תדון אותו לכף זכות, כנראה שהוא שכח. לא, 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 עזוב אותך מפירושים, לא הזמין, אני לא הולך. ובגאוותו שחכים, הוא לא הביא לי הזמנה שכתוב עליה לכבוד ידיד נפשי. איך הוא לא הביא לי כזו הזמנה? שיתבייש לו, לא הולך שימות. אתם יודעים כמה אנחנו שחקנים, כמה אנחנו מבולבלים, משחקים ברגשות, בשטויות, בהבלים, בדמיון, איך קוראים לזה? כבוד מדומה ומטופש. שלח לך הזמנה. אני אשאל אותך שאלה אחרת. אם תגיע לחתונה, הוא יגיד לך, צא, מישהו הזמין אותך, צא החוצה. הוא יגיד לך, בטח שלא, נכון? הפוך, שתבוא. שו, כפרה עליך, איך הגעת, אתה יודע, אני כל החתונה רק... אני שם את האצבע בטבעת של היד, את הטבעת באצבע של הכלה, ואני לא שמח מהחתונה, אני מברוס, ואני נזכרתי שלא הבאתי לך הזמנה, הלך לי החתונה. ואתה באת, זהו, יערת אותי. אתם יודעים איזה דבר מדהים זה? אתם יודעים איזה דבר זה להשתלט על רגשות ולזרוק את כל השכל ואת כל השטויות והבלים האלה, המדומיינים האלה. זה צידה, אני הולך לחתונה, לא רק הולך, רוקד, שמח, מעיף אותו באוויר. זה חבר, זה גבר. בר קמצא הגיע, אבא לא בא, למה? הוא לא הזמין אותי, שילך. נו, ואם הוא היה מגיע? אם הוא היה מגיע, האבא שלו היה פה והבן פה. הוא היה מעיז לזרוק את הבן ליד האבא שלו, אני שואל אתכם. בשום פנים ואופן, לא. מה? אתה מוציא את הבן שלי? גם אני הולך. לא, אח שלי, טוב, תשבו. היה נגמר הסרט. כל הצרה התחילה מחשבון של כבוד של קמצא, ומחשבון כבוד של אותו בעל סעודה נגד בר קמצא. חשבונות מדומים של כבוד. אנחנו מדומיינים מכף רגל ועד ראש. הוא אמר לי, הוא לא הביא לי, הוא לא נתן לי, הוא לא אכפת לו ממני. שכח, אח שלי, שכח. אני אומר לכם, אני זוכר, כל חתונה, כל אירוע משפחתי, כל בר מצווה, היה לי פתאום בברית, אני עושה ככה. שכחתי את ההוא ושכחתי. אתם יודעים איזה לחץ? ואיזה בושה עכשיו לראות אותו ברחוב. ומה אני מספר לו? מה אני אומר? איזה פדיחה. איך? כמה דבר ענק זה ללוד לכף זכות, אני שואל. השם יתברך עשה לאדם, אם שמתם לב, שכל, גם לפעמים שכל עקום כזה, שטותי. יש לנו כל מיני לפעמים סברות עקומות, בלי הבנה, בלי גם משוגעות כאלה, סברות קרש. למה? אתם יודעים למה? למה השם עשה לאדם לפעמים מוח כמו של נחש? כזה, ככה. אתם יודעים למה? כדי שנדון לכף זכות גם בצורה הכי מסובכת בעולם. אולי ככה, ואולי ככה, ואולי ככה, ואולי ככה. בצדק תשפוט עמיתך. אני פעם הסברתי פסוק. תראו כמה זה נפלא ואמיתי. בסייעתא דשמיא פירשתי פסוק, וזה אמת לאמיתה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך ושפטו את העם משפט צדק. לא תטה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד. כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ אשר אדוני יכול לתת לך. זה הפסוקים שאנחנו עוד מעט נקרא. תקדמים ספר דברים, בית חנן, נגיע לשופטים. רבותיי, כשמדברים על משפט צדק, כשמדברים על מצווה מהתורה, בצדק תשפוט עמיתך, לדון לך אף זכות. לדון לך אף זכות. כמה זה קשה? כמה זה קשה? תגידו לי אתם, כמה זה קשה? וואו, רואים מעשה. ראית את הנבל הזה, שבו. פסעק אותה דתי, תראה. אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערער אחריו ביום שוודאי עשה תשובה. בגמרא אומרת שמא עשה תשובה, ודאי עשה תשובה. וגם המעשה שראית לא בטוח שהוא מעשה רע. יכול להיות שהעיניים שלך יטעו אותך. אנחנו לא רואים נכון. זוכרים את הסיפור? סיפור ידוע, אבל תמיד הוא מרענן. עם אותו אחד שהלך לאדם חרדי, הגיע לטרמינל, והוא מחפש מה לקנות, משהו לאכול, הוא רעב מת, אז הוא לא יודע מה לעשות, אז עד שהוא מצא איזה ביסקוויטים עם השגחה טובה, קנה אותם, שם בתיק שלו, הניח את התיק על השולחן, נכנס להתפנות, חוזר, רואה איזה מישהי יושבת ליד השולחן, הביסקוויטים שלו לפניה, פתוחים, והיא אוכלת לו. איזה חצופה. מה זה?
עכשיו לא היה נעים לו, אמר יאללה. הוא יושב, לוקח אחד, וואלה היא לוקחת אחד. הוא לוקח אחד, היא לוקחת אחד. הוא לוקח, בואנה שותפה. גמר, הגיע לביסקוויט האחרון, אמר בוא נראה מה היא תעשה. שברה אותו לשניים, השאירה לו חצי, אכלה חצי. הוא עושה ככה, בא לו לצאת לאגרוף. איזה גנבת. בוא'נה, אין גבול לחוצפה של אנשים. אתם מכירים את זה? אתה מתעצבן? אין גבול, אה? פותח את התיק, החבילה של הביסקוויטים שלו בתוך התיק. הוא אכל את הביסקוויטים שלה. תראו לעצמכם שהוא היה צועק עליה, גנבה! נעל אבוק, אני משאיר לך חצי מהאחרון, ואני עוד גנבה, זה שלי! בוא'נה, גם חילונים קונים לפעמים ביסקוויטים עם בד"ץ כנראה. לא רק אתה. זה היה שלה! הוא פותח זה בתוך התיק, הוא אכל את שלה, איזה קטע! אני יכול לראות מקרה ולשפוט אותו לפי הרגע, אני יכול לשפוך דם של מישהו גם. ובסוף לקלוט שזה היה סתם, אני הייתי אשם. למה? מיהרנו. התורה מזהירה אותנו לא למהר לחרוץ דין. הלא, אשר הוא חמוץ, תחמיץ את הדין, אשרי הדיין המחמיץ את הדין. מחמיץ פירושו מאחר אותו. אל תמהר לחרוץ דין. לינו לבוקר משפט. בוא ניתן לזה לעבור לילה. משה רבנו אומר לקורח, בוקר! לך תנוח. בוא נדבר מחר. תרגע! יש אנשים מנסים לעשות שלום באמצע מריבה. טיפש, זה הזמן. אנשים משגעים אותי. זה הזמן עכשיו. היי, עזוב אותו עכשיו. אל תרצה את חברך בשעת כעסו, זה לא הזמן. אל תנחם את חברך בשעה שמותו מוטל לפניו, זה לא הזמן. עכשיו המת מת, אל תדאג, זה בסדר גמור, עוד מעט תתחיית המתים. זוז כבר, זוז, על אבוק, זוז, עכשיו את שגע לי את המוח. אמא שלו פה מתה וזה מבלבל לו את המוח. מה אתה משגע לו את הראש? זוז, עזוב את הבן אדם, תן לו לעכל, זה עומד לו, חושב שהוא המשיח שלו, עזוב, לך מפה. מה אתה משגע לו את השכל? תן לבן אדם לנשום, עזוב אותו. זה לא זמן לפטפוטים, לך. המוח שלו לא פה בכלל, הוא לא יכול לא לאכול, לא לישון, לא לדבר, עזוב אותו. יש אנשים, מסכן, עשה תאונה, הוא כולו הפוך, הוא לא יודע אפילו איפה הוא גר. כל האוטו שלו מעוך, מסכן, קנה אוטו, עשה ליסינגים, הלוואות וזה, פתאום הוא רואה את כל האוטו שלו כמו צ'לפק, הכל ככה. זה עומד ככה, בא חברו. ברוך השם שישלח חמתו על עצים ואבנים. פח נשבר ואנחנו נמלטנו. לך לעזאזל כבר, לך, מה אתה משגע לי את המוח? לך, מה אתה משגע לי את הראש? זה לא זמן. אדם צריך להיות קצת חכם, חכמים לימדו אותנו, הלו. צריך להיות קצת טקט, הלו, זה לא הזמן, לך! לך! לפעמים לסתום את הפה זה מעלה. חז"ל אומרים, אגרא דביתמיה שתיקותא. אתם יודעים מה זה? השכר שבאים לבית אבלים זה לסתום את הפה. לא לדבר. שב, רק תהיה איתו. סתום את הפה שלך. תקשיב, וזהו. לא מדבר עכשיו שאחד שהזמינו אותו לבוא לדבר ולתת דברי כיבושין. הוא התחיל לדבר, להבל אין פה. הוא אוכל דברים שאין להם פה. אוכל ביצה, לביצה אין פה. עדשים, עגולות, אין פה, גלגל שחוזר בעולם, אין פה. אבל אין לו פה, לא מדבר. ואין דובר איתו דבר. לדעת לדון לכף זכות, זה מקצוע. זו עוצמה. זה שליטה בנפש הפנימית בצורה שאין כדוגמתה. הוא התכוון לטובה. עזוב. בוא ניתן לזמן לעשות שלו ונראה מה קורה כאן. רבותיי, אני שאלתי, איך אפשר לדון לכף זכות? הרי זה דבר קשה מאוד, הרי זה דבר קשה. אנחנו בדרך כלל שולפים מהמותן ואומרים, תשמע, מה, הוא לא מתבייש? תצור שנייה. בוא נמתין. אבל זה קשה. סליחו לי, זה בלתי מציאותי, לא? יש לי תשובה פשוטה לזה. וזה לא אני עונה, זה מה שהתורה עונה. אתם יודעים מה התורה עונה? רבותיי, דוד המלך עליו השלום, זוכרים את הסיפור עם דוד המלך, נכון? עם בת שבע ואוריה החיתי. אחרי שדוד המלך לוקח את בת שבע ושולח את אוריה החיתי למלחמה, בראש המלחמה למות. מי מגיע אליו בשליחותו של הבורא יתברך? נתן הנביא. מזמור לדוד, כאשר בא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע. מה אומר לו? אומר לו נתן הנביא, מספר לו סיפור. תשמע, היה איש אחד שהייתה לו כבשה. סיפור כבשת הרש, זוכרים? כבשת הרש. מה זה כבשת הרש? היה לו כבשה,
שמפיתו תאכל ובחיקות תשכב ותהי לו כבת. בואי הנה, זה כבשה, זה כמו הבת שלו. והנה יום אחד הגיע לאיש העשיר שממול, שיש לו מלא בקר, מלא כבשים, מלא עזים, מלא תרנגולים, הגיע לו אורח אחד. אבל הוא היה קמצן. הוא לא מסוגל לקחת משלו. אז הוא הלך ולקח מכבשת הרש, את כבשת הרש, שחט אותה והאכיל את האורח. איזה מקומם זה הסיפור הזה, אה? אומר דוד המלך, בן מוות האיש. מי זה? מי זה האיש הזה? בן מוות! אתם יודעים מה אומר לו נתן הנביא? האיש הזה זה אתה. דוד המלך במקום מתעלף ואומר לו חטאתי. ואז שדוד המלך מודה ואומר חטאתי, אומר לו נתן הנביא, גם אדוני העביר חטאתך לא תמות. אתה לא מת. הודית? אתה לא מת. אבל בואו ניקח את הדוגמה. איזה מהירות דוד המלך שפט? אם הוא יודע שזה הוא היה שופט כל כך מהר? לא. הזוהר הקדוש אומר שלעתיד לבוא האדם מת, אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא עושה איתו? אומר לך בוא. אתה היית תלמיד חכם גדול, ידעת ללמוד, בוא נביא לך סיפור, שפוט לנו אותו. לוקח הקדוש ברוך הוא את כל החיים שלך, עושה מהם משל כמו בדוד המלך, ואומר לך, תשמע, איש אחד עשה כך וכך וכך, והכל זה אתה. מה אתה אומר? מה שימו, תשרפו אותו בגיהנום. תפדל יא עיוני. אתה, אני, פתאום, אם הייתי יודע שזה אני לא הייתי. אכלת אותה. אומר החפץ חיים, אותו מילים שכותב החפץ חיים, כותב גם רבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום. שניהם קראו להם ישראל. רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, ורבי ישראל בעל שם טוב, אומר ככה, לקדוש ברוך הוא יש שני סוגי משפט, לשפוט את האדם. יש סוג אחד שאפשר לשפוט את האדם, רבותיי, שזה דרך של רחמים, שזה דרך של לפנים משורת הדין, ויש דרך של דין. מי ששופטים אותו לפנים משורת הדין, אשריו ואשרי חלקו. אבל מי ששופטים אותו בדין, כי לא יצדק ואל תבוא במשפט את עבדיך, כי לא יצדק לפניך כל חי. אף אחד לא יכול לצאת חלק בדין, תדעו לכם. אם אין רחמים בדין ואין לפנים משורת הדין, רבותיי, אבוד. מי שיתפסו אותו חס ושלום בדין, יראו לו שהעבירות שלו, כל עבירה זה וואחד עבירה, והמצוות שלו זה בכלל לא מצוות. זה מצווה זה, צורה לך ולא, זה מצווה, ככה עושים מצווה. זה תפילה זה. כל התפילה היית בקניון, היית בדואר, היית בעירייה, עשית את כל הסידורים. לא היית בתפילה בכלל, לא, מילה אחת לא התפללת. מה? יראו לך שהמצוות הן לא מצוות, ואם זה דין, הלכת. אבל אם עושים לאדם לפנים משורת הדין, איי איי איי, גם אם הוא עשה עבירה, אז מה אומרים בשמיים ריבונו שלנו, זה יצר היה בדור הזה. וואלה, תאמין לי, תגיד לו, אשריך, כל הכבוד לו שרק זה מה שהוא עשה. אתה יודע מה היה? זה עוד אחרי שהוא נמנע. אשריך. טוב, יאללה. והתפילה, בנו של עולם, אתה יודע איזה תרדות היה לו, ועם כל זה הוא התפלל, ונכון, היה לו מחשבות, אבל זה אחרי שהוא סינן. טוב, יאללה. השתבח שמו לעד. אשרי, מי שיזכה. אבל אתה עכשיו תבינו נפלא, חשבתי בצייתא דשמיא להסביר. שופטים ושוטרים, רבותיי, הרי אנחנו כל החיים שופטים ושוטרים של מי? של עצמנו, במיוחד של חברנו. שופטים אנחנו את האנשים. תראה איך הוא נראה, תראה איך הוא לא מתבייש. כולנו יורים, נכון? אנחנו שופטים. אבל תדע לך, איך אפשר לשפוט בכל זאת משפט צדק? איך אפשר להגיע לבצדק לשפוט עמיתך לכף זכות? שופטים ושוטרים תיתן לך. תזכור. שכשאתה שופט את החבר שלך למעשה אתה שופט את עצמך. כי אומר הזוהר הקדוש שמהשמיים כשאדם עושה עבירה מזמנים לו לראות אותו מעשה אצל חבר שלו. מה שאתה תשפוט אותו זה מה שאתה תחטוף. אז אם אני יודע שופטים ושוטרים תיתן לך, שבשעה שאני שופט אותו אני שופט את עצמי, אני שואל אתכם איך אני אשפוט? מה קרה לך? הוא לא התכוון. מה פתאום? כי אתה יודע שאתה שופט את עצמך עכשיו, איך אתה תשפוט? מה? אשריו, אני אומר לך. צדיק. הוא יודע שהוא שופט את עצמו. למה? שופטים ושוטרים תן לך, אני זוכר שאני שופט את עצמי, בואי נצר, תרבה לך, זה הטעיה, זה אני, אני רואה את עצמי. ושפטו את העם, מלא התוצאה מה תהיה, ושפטו את העם משפט, צדק, מה זה צדק? בצדק תשפוט עמיתך. אתם יודעים מה יהיה בהמשך?
ממילא לא תתה משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד, שוחד יעביר. מה כתוב בסוף? צדק, צדק, תרדוף. מה זה צדק? עוד פעם, בצדק פתאום מתך זה עניין של כף זכות. למען תחיה וירשת את הארץ. מה זה וירשת את הארץ? זה העולם הבא. שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו הארץ. איזה הארץ מדובר? עולם הבא? נצר מטעי מעשה ידי להתפאר. אתה רוצה עולם הבא, אח שלי? תתחיל להתרגל לדון לכף זכות. אם לא תעשה את זה, אני לא מקנה בך. אני לא מקנה. לדעת לדון לכף זכות, רבותיי, זה אחד העבודות הכי קשות שיש בעולם. לדעת לדון לכף זכות, את הרחוקים. מה אתם אומרים על הקרובים? הכי קל או הכי קשה? הכי קשה. רבותיי, שאנשים חושבים שצריך להסתדר רק עם מי? עם האנשים הרחוקים. עם קרובים לא צריך להסתדר. יש כאלה בטוחים שמותר לגנוב מאבא, מותר לגנוב מאמא, מותר לגנוב מהאח. מה זה אח שלי? אני לוקח לו כסף, זה אחי, מה? ואם זה אחיך, אז מה מותר לגנוב לו? איפה זה כתוב? הוא לוקח לאבא שלי כסף מהארנק, הקמצן הזה לא רוצה להביא לי. מתן בסתר. זה גזל או לא גזל? זה גנבה גמורה, אבל כולם מקלים ראש בזה. מה זה אבא שלי, מה ככה? בטוח בלב שלו הוא מסכים, הוא מבסוט. אני מבסוט. מה תופס לך שוב את הידיים? איזה מבסוט. מה אתה גונב? מותר? מקלים ראש. אם אדם פוגע באח שלו, מקל ראש. זה אחי. אם אדם פוגע בבן שלו, מקל ראש, זה אחי. זה הבן שלי. אבל הבן פוגע באבא ואמא, זה אבא שלי, ימחל לי. יש לך מושג במה אתה משחק. הגמרא אומרת, על מי נאמר אז תקרא והשם יענה, תדבר והשם ישמע, זה המקרב את קרוביו, הנושא את בת אחותו. כמה דברים שהגמרא מונה, לא אכנס להם עכשיו. הגמרא אומרת, המקרב את קרוביו. מה? המקרב את קרוביו? המקרב את רחוקיו. רבותיי, לקרב אנשים רחוקים זה לא בעיה. צ'רלי! תופפים על הגב, חופשי. אבל עם האחי, עזוב, לא מדבר איתו, עזוב. הוא ואשתו ביחד, יש לו אישה. רק צריך לקנות לה מטאטא זאתי, תתחיל לעוף, זה מכשפה זאתי. אני אומר לך, בתורה נאמר עליה, מכשפה לא תחיה. כמה אנחנו אוהבים את הרעש הזה, את ההמולה, וגיסות מתקשרות אחת לשנייה. מה את אומרת? וואו, אמבולנסים מגיעים. מה יהיה? אוהבים לעשות הרבה לשון הרע. רבותיי, מאז שבאו הפלאפונים לעולם, באה הרבה קרינה. לא קרינה של הפלאפון, קרינה רוחנית של לשון הרע, שאני בטוח שמאז שהפלאפונים הגיעו, באו הרבה מחלות כתוצאה מהלשון הרע הזה שבא לעולם הזה. עזבו את כל זה שמדברים בתוך בית כנסת עם פלאפון, בתפילה, זה עוד בר מינן קרינה נוראה. ועוד כל השטויות שיש בפנים, האינטרנט והזבל, זה עוד סוג של קרינה. מי שמבין מה זה קרינה רוחנית, מבין שהקרינה שמדברים עליה זה בדיחה. כמה אנחנו סובלים מהפה הזה, אתם יודעים? מישהו מבין מה זה כל עמל אדם לפיהו? אומר הגאון מווילנה, כל עמל אדם לפיהו, לא יועילו לו ולא יספיקו לו האדם. כל העמל שעמל בתורה ובתפילה, רק לחסות אפילו על הלשון הרע שדיבר. אתם מבינים עד כמה זה מפחיד הפה הזה? מי שוכבת חייכך שמור פתחי פיך, היא שוכבת בפנים. זה עבר כזה יושן בפנים, שגור בתוך בונקר, הוא עושה הכי הרבה בלגן מכל האיברים כולם. לדעת רבותיי, פה זה דבר שיכול להיות הכי קדוש בעולם, ויכול להיות הכי טרף שיכול להיות. הוא יכול להשמיד, להרוג ולחלות כל חלקה טובה. הוא יכול לבנות כל חלקה טובה. עם ישראל נמשלו לתולעת, אל תראי תולעת יעקב, תולעת רבותיי, אתם יודעים מה יכול לעשות? תולעת יכולה לעשות משי, וואו, איזה בגדים, משי, אתה יודע מה זה, זה מלאכים. ותולעת רבותיי כזו קטנה, ככה, יכולה להפיל עצי הרזים, סקוויה, כאלה עובי, אתה פתאום רואה, מי פיל את זה? בולדוזר? שופל? לא. מי היה פה? מה? איך? מסור שרשרת? לא! כמה מסורים עבדו עליו? מחבו. אני לך, תולה עד שאתה עושה ככה, היא נמעכת. אתה אומר לי, מה זה? מה קשור למה שדיברנו? זה התשובה. מה זאת אומרת? אתה דפוק, מה זה התשובה? מי הוריד את העץ?
זאתי. ידע, קוקו, מה זאתי? אני רוצה לקחת, אני רועך אותה. איך? לאט אבל בטוח. ראיתם פעם איך תולעת אוכלת? היא הולכת לפי סדר, עד שהיא מפילה את כל העץ. בסוף אתה רואה בתוך העץ חלל, והעץ נפל. אדם עם הפה שלו יכול לעשות משי, יכול להחריב עולמות. חץ שחוט לשונם. רבותיי, אנחנו לא מבינים בית מקדש שהיה בו שלווה, שהיה מביא שפע לעולם, בריאות לעולם, היה מביא קדושה וטהרה לעולם. אנשים לא מבינים מה זה בית מקדש, אנחנו מבינים מה איבדנו? לא מבינים, לא היינו שם אף פעם. אנחנו יושבים על הרצפה, בסדר, אמרו לנו. עושים 9 הימים, אמרו לנו. שבוע שחל בו, אמרו לנו. עושים סעודה מפסקת, תבשיל אחד וכל הדינים, אמרו לנו. עושים 9 באב, אמרו לנו. אנחנו לא יודעים שום דבר. אבל רבותיי, אתם רואים איך הדור נראה היום? כל אחד נראה כמו חבית חומר נפץ. רק תיגע בו, הוא מתפוצץ עליך. תעמוד שנייה בכביש, פאפ! שנייה. אם אתה עומד עוד שנייה, הוא בא מגיע לך כבר עם מברג. הוא לא רוצה לתקן לך את האוטו. הוא רוצה לשפט אותך פשוט. אין לו סכין, הוא בא עם מברג. אם יש לו פיליפס, אם יש לו משהו אחר. על מה ולמה? כולם טעונים חומר נפש, כולם עצבנים. אתם יודעים מה זה? זה טומאה. הגמרא אומרת שבארץ ישראל אין מציאות לרצוח, ונתן לך השם שם לב רגז. גמרא במסכת נדרים. בחוץ לארץ יש לב רגז. גמרא אומרת, עושה חשבון איך הוא הרג אותו בכלל בספינה. זה היה בארץ ישראל. גמרא אומרת לא, זה היה בחוץ לארץ. בארץ ישראל רוצחים? בזמן שחרב בית המקדש, רבותיי, אין לך יום שאין קהילתו מרובה מחברו. אתם שמים לב איך אנחנו נראים? כולם עצבנים. תבוא לתפילה אפילו. בטעות פגעת למישהו פה. נפשי כעפר לקרון תהיה! וואלה, לשחט אותך בחוץ. איזה עפר זה? זה עפר? זה בלוק. זה עפר, זה סלע. זה נופל עליך, אתה לא קם יותר. אתה רואה אנשים בבית כנסת, מתנהגים לפעמים, חס ושלום, אני לא יודע הכללות, לפעמים, כאילו זה מסבעה או מועדון. קום לי מהכיסא, קום, שנר אותך עוד פעם פה, תתנדף לי מהאזור. באים לבית כנסת, רבותיי, כמו אבו עלי, אבו ענתה, עם הגאווה, עם רגע, אבל איך? אתם יודעים, מספר, כמדומני זה היה רבי יונתן אייבשיץ, הוא מספר, אומר, היה אדם אחד, ראיתי אותו בתפילת 18, ונפשי כעפר לקרון. אומר, מה זה? היה בוכה. אומר, טוב, והיה ראש השנה. בראש השנה הגבאי לא העלה אותו למפטיר. אומר, יצא עליו בבית כנסת, שעטף אותו, ביזה אותו ליד כולם. מי אתה בכלל? יחד כתבת. הרב לא האמין. אחרי התפילה הוא ניגש לאהוב ואומר לו, תגיד לי, זה אתה ראיתי אותך בוכה, נפשי כעפר, איך? אמר לו, עפר, אבל הסמרטוט הזה? אתם מבינים איך זה עובד? היה אומר בעל הסולם, איי, איזה מילים. אומר בדור שלנו, כל אחד אומר, אני עפר. חברי, הוא עפר, חברו מתחת לעפר ורבו כמותו. שמעתם את ההיררכיה? הוא עפר, אבל חברו מתחת לעפר ורבו כמותו. רב זה סחבי, אנחנו אותו דבר. הלו, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו נבוכים. כל אחד צריך לראות את חברו כענק מעליו. כל אדם יהיה גדול ממך בעיניך, אומר הרמב"ם באיגרתו. אם הוא עשיר ואני עני, אז הוא זכאי ממני. ואם אני עשיר והוא עני, אז הוא זכאי ממני, כי אם הוא חוטא הוא שוגג ואני מזיד. איזה חשבונות, איך מסתכלים על העולם? רמב"ן! אנחנו מחפשים תמיד לראות איך אני יותר טוב. אנחנו יכולים בתוך הגמרא, בתוך הלימוד, לבטא את המידות הכי רעות שלנו. אתם יודעים מה כותב, תשמעו מילים, מפחיד. מה כותב רבי חיים מוולוז'ין בספרו רוח חיים, פירושו על פרקי אבות. יש לו נפש החיים, שזה ספר שמדבר על מוסר, סדר, ויש רוח חיים, פרקי אבות. אתם יודעים מה הוא כותב בפרקי אבות על ספר רוח חיים? תשמעו מילים. אומר, 2 שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי אלו מושב לצים.
הרי זה מושב לצים. אומר, מה זה שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים? אומר, הפירוש הוא ששניהם יושבים ושניהם לומדים תורה. זה לומד לעצמו וזה לומד לעצמו. ואף אחד לא מוכן ללמוד עם חברו, כי כל אחד חברו קטן בעיניו. אומר, עליהם נאמר, הרי זה מושב לצים. אומר, נקראים ליצנים. למה? אף אחד לא מסוגל ללמוד עם החבר, כי אומר, אני אלמד איתו, למה מי הוא בכלל? וזה אומר, אני אלמד איתו, למה מי הוא בכלל? זה מושב לצים, זה מושב לצים. אומר, אבל שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה. מה זה יש ביניהם? לומדים ביחד. מה נאמר עליהם? ויקשב השם וישמע. ויכתב ספר זיכרון לפניו. אומר הקדוש ברוך הוא, גם כן מידה כנגד מידה. כמו שאתה שמעת את החבר שלך והוא שמע אותך, גם השם מקשיב לכם ומה שתבקשו תקבלו. אתם הבנתם? בתוך התורה אפשר להכניס את כל השטויות של המידות. אפשר ללמוד גמרא, ונאמר עליך ולרשע אמר אלוקים עליך לספר חוקיי. גם דואג ואחיתופל היו גדולי עולם, היו דורשים ממגדל הפורח באוויר. אבל אחיתופל, בלעם, גחזי, דואג, זה אלה שמוזכרים במשנה שאין להם חלק לעולם הבא. למה? לא בגלל בן אדם למקום. בגלל בן אדם לחברו שרדפו את דוד המלך עד חורמה. קנאת איש מרעהו. כמה אנחנו מקנים? למה יש להוא ולמה יש להוא ולמה יש להוא? רבותיי, אומרת התורה הקדושה, פרשת שבוע, אנחנו נקרא שבת ואתחנן. שם בפרשה שלנו כתוב לא תתאווה. ביתרו שם כתוב לא תחמוד בית רעך, שורו, חמורו וכל אשר לרעך. מה זה כל אשר לרעך? אם התורה כתבה כבר שורו, חמורו, אשתו, הכל, בשביל מה צריך להגיד בכל אשר? או שתגיד בכל, או ש... מה זה בכל? אמר אחד מהאדמו"רים נפלא. אמר, אתה מקנא בחבר שלך? אין בעיה. מה אתה מקנא? תראה איזה בית יש לו, תראה איזה וילה, תראה כמה מפלסים, יש לו יחטה, יש לו מכונית חדשה, ג'יפ, יש לאשתו גם ג'יפ, לבן שלו וואלה הביא בקטנה דם שלי לנסוע למכולת, קנה לו איזה BMW קטנה. תראה כמה כסף, וואלה מסריח מכסף. אתה רוצה את הכסף שלו? כן. טוב, אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אבל וכל אשר לרעך. תיקח גם את הסוכר שלו, יש לו סוכר, יש לו לחץ דם, יש לו כולסטרול, הבן שלו הקטן מת, קח גם את זה. לא, חס ושלום, חס ושלום, תשתגע, תגיד את זה אפילו בצחוק. אתה מוכן לקחת רק מה בא לך, אה? לא, זה עסקת חבילה, קח הכל! לא, תודה! ככה מסתכלים על העולם. אתה מוכן להחליף עם מישהו את החבילה שלך, אני שואל אותך שאלה. אמר פעם אחד מגדולי האדמו"רים לעתיד לבוא, יבוא המשיח. כל אחד יתעונן, אדוני המשיח, יש לי צרות, יש לי זה. אומר המשיח, חבר'ה, כל אחד שיביא את החבילה שלו, שים פה בחדר, ואנחנו נסדר את הכל. כל אחד מביא את החבילה של הצרות שלו, הבעיות שלו, העניינים שלו, זורק בתוך החדר. אומר המשיח, עומד בצד, מבסוט, כולם שמו את כל הארגזים, חבילות, טק, כל אחד בא, זה בא בכדו, זה בא בקורתו, זה בא בחביתו. אחרי כמה זמן המשיח פותח את הדלת, כל אחד כתוב את השם של מי זה החבילה. אומר להם המשיח, עכשיו כנסו, שכל אחד ייקח איזה חבילה שהוא רוצה. כל אחד בא, איך תדע איזה מחלות יש לו זה? לא רוצה. מי זה? זה אמסלם? לא מינן. לא רוצה. מי זה? זה? לא רוצה. אומר בסוף כל אחד בא, שם את החבילה שלו חזרה על הגב. לא, עזוב אותי, תשאיר אותי, אני לפחות יודע מה המחלות שלי, אל תכניס אותי לצרות של מישהו אחר, עזוב אותי. אז מה אתה רוצה? זה מה שיש לך מההתחלה, אז שב בשקט. מה הבעיה שלך? אם היינו לומדים קצת, להיות יותר רגועים, יותר שלווים, יותר מאמינים, אני קורא לזה, אם היית מאמין שהכל הוא מאת הבורא יתברך, ועדיין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. אתה יודע כמה זבל יצא לך מהלב, כמה היה יורד לך. הוא לקח לי והוא עשה לי בדיוק כמו בגן הוא נשאר. תדע לך, אף אחד לא יכול לקחת לך ולא להביא לך. אומר רבנו בחיי, בספרו חובות הלבבות.
אילו ירצו כל הגנבים לקחת לך, ואילו ירצו כל העשירים לתת לך, לא יהיה לך לא פחות ולא יותר מה שנגזר עליך בראש השנה. קלטת? אז הוא עשה לי והוא אמר לי, אף אחד לא עשה לך. אף אחד לא מסוגל לעשות לך. דוד המלך אומר, מה לי ולכם בנצר אויה, והשם אמר לו כלל. מי זה? הוא יכול כלל שמעי בן גרה, והוא קיללני קללה נמרצת, ודוד המלך יש את כל הסמכות להרוג אותו בדין, זה מלך, מורד במלכות זה. נמרצת, נואף, מואבי, רוצח, צורר, תועבה. כמה חשבונות אנחנו שומרים בלב? תגידו את האמת, כמה? כמה משחקי כבוד? כמה אנשים יש, רבותיי, ברוגז 10, 20, 30 שנה, 40 שנה, מתים עם הברוגז הזה. הוא מת עם הברוגז. הוא מת והוא ברוגז, הוא מת והוא ברוגז עם בן אדם. ודרך אגב, מי שלא יודע, רבותיי, אם חבר שלך נפטר, או דוד שלך, או קרוב שלך, בר מינן, נפטר ונפטרתם ברוגז, נפטרתם במחלוקת, פגעת בו ולא ביקשת ממנו מחילה, מרן כותב בהלכות יום הכיפורים שצריך ללכת עם 10 אנשים על קברו ולבקש ממנו מחילה ולהגיד לפניהם, להוריד נעליים כמו מנודה, לעמוד עם הגרביים שלו על גבי החול של בית הקברות ולומר, חטאתי לאלוקי ישראל ולפלוני זה שקבור פה, והרי אני מבקש ממנו מחילה, סליחה וכפרה, והם צריכים לענות לו מחול לך, מחול לך. מה זה, משחק לפגוע בבני אדם? כמה אנשים, רבותיי, לא יודעים שהם סובלים בחיים שלהם צרות ואיסורים, מחלות, גירושים, וזה בגלל קפידה של דודה, של אח, של אחות, של מישהו שם בפינה. אני סיפרתי את הסיפור הזה בדיסק של בן אדם לחברו. עבר ממנו שנים רבות, ואני חושב שזה צריך להעיר לנו נקודה גדולה במוח. כל אדם שאתה פוגע בו אתה בצרה. אם זה הורים, רבותיי, היום בדור שלנו לצערנו כמה ילדים פוגעים בהורים שלהם. אתם יודעים כמה? תגיד לי, יש לך מושג 1 מיני מיליון מה זה אבא? כמה הוא בכה בשבילך? שתיוולד תקין, שלא תצא דפוק. תראה איך היית יוצא זומבי. תראה איך היית יוצא, אני יודע מה. לא יודע, תסמונת דאון, תסמונת כזאת, רמה כזאת, רמה אחרת. אבא שלך התפלל עליך, זה לא בא לבד. זה שתשלם זה לא בגללך. התפללו עליך, הלו. התפללו עליך. זה שאתה יצאת מוצלח ואתה לא יצאת חולה בהמשך החיים שלך. זה ההורים שלך התפללו עליך. ההורים שלך הוזילו עליך דם ודמעות. מה אתה מחזיר להם? ספר לי. שאתה פוגע באמא שלך? אמא תשתמי תדבר! אמא הגעת לי עד פה! מי סיפר לי את זה השבוע? סיפר לי את זה יניב מלכה, הוא פה? אומר לי הרב, אני הולך אומר לי הרב, הייתי בבית חולים. אני רואה ילד הולך. סתום את הפה! אני אומר לך, אני מפוצץ אותך, וואלה הגעת לי עד פה. אמרתי לך שאני מדבר, אל תדבר לי, אל תכנס לי במילים. לא ידעתי מי הוא מדבר. וואלה ילד בן 13, על מי הוא צועק ככה? כזה ג'וק, הוא אומר לי. אומר, מה אני רואה? הוא הולך קדימה. אבא שלו מאחוריו, הוא צועק על אבא שלו. והאמא אומרת לאבא, תפסיק לעצבן את הילד. אתם מבינים איזה דור אנחנו נמצאים? הוא מקבל עידוד. הוא אומר לי, הרב, אני אומר לך, אם אני לא חזרתי בתשובה, אני הולך, אני מפרק לילד הזה את הפרצוף. הרב, אני הולך, אני מפרק לו את הפרצוף. אומר לי, הרב, הדליק לי את כל... בוא'נה, אבא שלו עומד, אתה לא רואה איזה מושפל? וזאת גם... אנחנו גם מעודדים את זה, אתם מבינים? האישה, תפסיק לעצבן את הילד. דור שעבר, רק 1% ממיליון היה אומר לאבא שלו מהמילים שהוא אמר. הוא היה קשור על העץ למעלה איזה שבועיים. היו מאכילים אותו העורבים כמו שהאכילו את אליהו הנביא, משהו בסגנון. מי היה מעיז פעם להרים עיניים לאבא? עיניים. אני אומר לכם רבותיי, אני לא זוכר פעם שאבא שלי הרים על היד. אתם יודעים מה אבא שלי עשה? הוא היה נותן לי מבט, היה נשרף לי העיניים. הייתי בוכה, איך שהוא היה מסתכל עליי ככה, הייתי בוכה. וזה לא רק אני, כל המשפחה. מבט, אתה מת. היום תן לבית שלך מבט. הוא יעשה לך ככה. מי רואה מבט? מישהו מעניין אותנו. אנחנו דור שעזב פנים. בוא הנה, זה אבא שלך. הלו, זה אבא שלך. אתה קולט מה פירוש המילה אבא? אתה יודע, הוא לקח אותך בעגלה, נדנד אותך, היית בלי שיניים, חרבת כולך, לא יכול לשתות, לא לאכול, דפוק היית.
הוא נדנד אותך בלילה על הידיים, מסכן, לא ישן. הלך לעבודה בבוקר, עצים את העיניים שלו כמו פנסים של מעץ. למה הוצאת שיניים? אז הוצאת שיניים, עכשיו אתה מוציא לו את המעיים? בגלל שגדלת? מה, אתה לא מתבייש? אתה הולך מהבית, אתה לא מספר להורים שלך לאן אתה הולך, צריכים לדאוג לך, למה? רבותיי, לצער הורים זה אחד הדברים שהאדם סובל עליהם כל החיים שלו, תכניסו את זה לראש שלכם טוב טוב. זה דברים שאנשים משלמים על זה בחיים שלהם מאוד יקר. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, אל תעשו מזה צחוק, זה המצווה הכי גדולה בתורה והעבירה הכי גדולה בתורה. עד כדי כך שאביי, שהשם שלו היה אמיתי נחמני, שרבא בר נחמני גידלו בביתו, כי כשאימא שלו הייתה בהיריון, אבא שלו מת, וכשאימא שלו ילדה אותו בלידה היא מתה, הוא לא ראה את הוריו. גידל אותו רבא בר נחמני בתוך ביתו וקרא לו על שם אביו נחמני. אחי אמר נחמני, בגמרא זה אביי. למה קראו לו אביי? אומר רש"י, אביי ראשי תיבות אשר בחי רוחם יתום. אז בשם מושאל קראו לו אביי, השם האמיתי נחמני. אתם יודעים מה אביי אמר בגמרא? אשרי מי שלא חמאן. וואלה, תאמין לי, אשרי שלא ראיתי את ההורים שלי אף פעם. המצווה הזאת כל כך קשה, וואלה, יותר טוב שלא התמודדתי איתה בכלל. טוב להיוולד יתום. אוי, מסכן מי שנולד עם הורים ולא יודע לכבד אותם. מי שיודע לכבד אותם? זה המצווה, רבותיי, שאי אפשר לתפוס את מתן שכרה. אפשר להבין בשכל בכלל. יש כאלה פוגעים ופוגעים ופוגעים, וזה לא משנה מה אמא שלך עשתה לך, ואל תספר לי סיפורים. היא אמרה לי, עשתה לי, היא סחבה אותך בבטן 9 חודשים, יא גולם. אני אחד כמוך לא סוחב יום. 9 חודשים לסחוב כזה שק של זבל. אתם יודעים, יש כאלה ילדים רעים, זבל, כזה שקית מהבית לא מוריד אותך, זורק אותך מהחלון. כזה זבל, תסלחו לי על הביטוי, אני אומר את זה בצורה הכי נחרצת והכי קשה בכוונה, תכניסו את זה לראש שלכם. 9 חודשים היא כזה זבלה בתוך הבטן שלה. למה? בשביל שתגדל בסוף גם תירה לה בראש. אתם יודעים כמה ילדים רצחו את ההורים שלהם? יש לכם מושג בשכל שלכם לקלוט מה זה ילד שרוצח את ההורה שלו? רבנו הארי, שאך לפני שבוע היינו בפטירתו. באב, יום שישי הייתה פטירת הענק הזה. יום אחד בא אליו אדם והוא בוכה, מסתכל עליו רבנו הארי ואומר לו, אני רואה אותך, אוי לך ואוי לנשמתך, ואני מבין למה אתה בוכה. לרבנו הארי לא צריך להגיד כלום. הוא רואה אותך, הוא קורא אותך. אתה רצחת את אבא שלך. איזה אומלל אתה. אתה לא יודע מה מחכה לך בשמיים. יקרעו אותך. אתה לא יודע על איזה עונשים אתה הולך לשחק. רבי, תן לי תיקון! תיקון? אתה צריך להחליף לך מנוע. איזה תיקון? אתה דפוק לגמרי. מה אני אעשה איתך? אתם יודעים מה עשה לו רבנו הארי? אמר לו, אתן לך מידה כנגד מידה 1 על 1. אתה תיקח נחש קטן. ואתה תגדל אותו, שים מבחנה פה עם שרשרת, שים אותו עליך. קח אותו איתך לכל מקום שאתה הולך, תאכיל אותו, תשקה אותו, תן לו! אחרי 7 שנים, תפתח ותן לו שיהרוג אותך. מידה כנגד מידה 1 על 1. וכך היה. אבא ואמא מגדלים אותך ואתה מעיז להרים את הקול שלך? אתה מעיז לפגוע בהם? ואל תתבלבלו רבותיי, כבוד של חם וחמה, כותב הרמב"ם, שזה כמו כבוד ההורים שלך, אתה חייב בו. ויש כאלה בחמים וחמותו, מזלזל חופשי. למה? מי התיר לך? וגם אם אבא שלך מחלל שבת דרך אגב, או אבא אמא שלך מחללת שבת, עדיין חייב אתה בכבודם. יש כאלה חושבים שאיך שחזרו בתשובה, הם נהיו האדמו"ר של ההורים שלהם. אבא, אתה יודע שאתה חייב מיטה? אתה יודע שאתה חייב מיטה שאמרת לאבא שלך שהוא חייב מיטה? זה אתה שכחת. תגיד, אתה משוגע, זה אבא שלך. לאבא שלך אתה אומר חייב מיטה? צריך לקחת משהו, לתת לך לתוך המוח. שתוק, שתוק, טמבל. הגמרא מספרת, כשאדם רואה את אבא שלו חוטא, בחיים אסור להגיד לו, אבא, אסור! עשית עבירה. אסור להכריע את דבריו. מה זה להכריע את דבריו? אבא, אתה לא צודק. אבא, מה אתה מדבר שטויות? מי שאומר מילה כזאת, רבותיי, עבר על איסור מדאורייתא. חילול ההורים שלו. אנשים קוראים לאבא שלהם בשם שלו. אבי. מי זה אבי? זה אבי. אבא שלי. שושנה! הוא קורא לאמא שלו המטומטם הזה.
אני לא צוחק איתכם, אני רואה אחד כזה, אני לא צוחק איתכם, בא לי לתת לו סתירה, להעיף לו את הראש. זה חוצפה שאין דוגמתה. מה? מי שקורא להורים שלו בשם שלהם חייב מיטה, תדעו לכם. חייב מיטה. ויש הורים שמעודדים לזה. אל תקרא לי אבא, תהיה גבר, תקרא לי מוטי. תגיד לי, מה אתה חושב שאתה נמצא בצבא, אבא? מה אתה חושב שאתה מפקד עכשיו? הלו, יש תורה. זה כמו שאבא שלך אומר לך, בוא תחלל שבת. אבא מחילה, אתה אבא היית ואבא תישאר לה, בחיים. אסור לי לקרוא לך בשם בשום פנים ואופן. באיזה שטויות האלה. עד כדי כך שבהלכה מופיע שאם אבא שלך יש לו שם פלאי, זה שם שלא נפוץ, אפילו להגיד את השם למישהו אחר איך קוראים לאבא שלך, אתה בבעיה להגיד. באוויר, לא לידו. אתם יודעים איזה מפחיד זה? מה? זה אבא שלך! בואי הנה, זה האבא שלך! זו אמא שלך, נדע אותך בעגלה, אקחה אותך לטיפת חלב, אתה יודע מה תצא, הייתה לוקח אותך לטיפת קונומיקה, שם לך בתוך המוח. זה מה שיצא, העגל הזה! יקח אותה למשטרות, יקח אותה לצרות, אם אני עצור, בואו תחתמו על הערבות. אני אבוא לחתום עליך ערבות, תירקב שמה. טמבל, אתה עושה שטויות, אני אבוא לקחת אותך. מה פתאום? אבל ההורים באים, הם לא יכולים לעשות את זה. והם מבטרים, והם רחמנים, ואתה אכזרי. ואתה אכזרי, לא אכפת לך מהם. אתה הולך ונוגע בסמים, ואתה יודע שבזה שאתה נוגע בסמים ובאלכוהול, יום אחד אתה יכול להיות נרקומן, ואתה יכול להרוג את ההורים שלך בשביל 10 שקל, וכולם יודעים את זה שזה ככה. הוא לא רואה בעיניים, זה לא הוא. איך אתה מעיז לגעת בדברים האלה? תגיד לי אתה, שאתה יודע שיום אחד אתה יכול להרוג את ההורים שלך בשביל 10-20 שקל. אתה לא פרא אדם? אין לכם מושג כמה יש לי לדבר. אם תרשו לי, אני נשאר איתכם פה עד הבוקר. ואני קופץ מנושא לנושא, מהורים לפה לשם, מרוב שכל כך הרבה דברים יש לי לומר. אבל, אתם יודעים, מה שהלב חושק, הפנאי עושק. כמה שאני רוצה, אבל הזמן הוא לא מותיר. אבל ריבונו של עולם, באמת. אתה חושב שסתם אנחנו יושבים על הרצפה? איזה עולם יפה היה לנו אם היה כבוד הדדי? אמיתי. אם מישהו עשה טעות, אני מבליג ואני מכסה עליו, ואני עשיתי טעות ומכסה עליי. ואנחנו יודעים להגיע תמיד, גם אם מישהו עשה טעות, אז אנחנו יודעים בהידברות להגיע אנחנו לא חיות, למה צריך לצעוק? למה צריך לריב? למה צריך קרשים ועצבים? מה אתה משתולל? מה אתה משתגע? אתם יודעים כמה אנשים קיבלו לו עצבים והוא ירד עם קרש וואו, בדרך מרוב לחץ קיבל שבץ, נפל, מת במילוי תפקידו. איזה גבר, מת ממש בלפני המלחמה. מה הקשקשים האלה? זה באמת צריך להיות ככה. שמעתם פעם חלילה שמשה רבנו עשה דברים כאלה? שמעתם פעם גדולי עולם שככה התייחסו, ככה התנהגו? שם יצילנו רבותיי. כמה אנחנו יכולים לבנות את העולם אחרת? תארו לעצמכם איך העולם היה נראה, אני באמת שואל, איך העולם היה נראה אם כל אדם ידע לחייך אחד לחברו. כל אחד ידע לחייך, להאיר פנים. החבר בבעיה, החבר חולה, אני הולך לבקר אותו. אמר רבי עקיבא, כל שאינו מבקר את החולה כאילו שופך דמים. עד כדי כך. העידוד שלך יכול להחיות אותו. מילה טובה. זה שאכפת למישהו ממנו. כמה עולם שלנו זקוק האחד לשני. או חברותא או מיתותא, עד כדי כך. או חברים כחבריו של איוב או מוות. עד כדי כך. אין כמו חברותא. אין כמו חבר. אני זוכר רבותיי ביהוד. יש פה בטח יהודים שיושבים פה מיהוד. שמכירים על מה אני מדבר. היה יהודי אחד ביהוד. היה לו בית כנסת צמוד לישיבה של הרב טורצ'ין עליו השלום. קראו לו מורי יעקב. היה לו בית כנסת. רבותיי, יהודי היה בגיל 85. תימני. כזה קטן. ברוחב של מקרר המנה. כזה דבר. נותן לך בגיל 85, אני הייתי אז בן כמה? בן 22. היה נותן לי לחיצה ביד, הייתי שומר כל העצמות מתרסקות. אני אומר לכם, עוצמה של בן אדם, אין דברים כאלה. אתה רואה אותו מעדר עם טוריה, עובד בחצר? אתה בתור בחור צעיר, לוקח את זה ממנו, אתה עושה 2, אתה הולך לנוח שבוע. הראית בן אדם עובד, אתה לא מבין. אין דברים כאלה. רבותיי, יום אחד אשתו נפטרה. הבן אדם, אני אומר לכם, חזק כמו ברזל, לא חולה, לא ראיתי אותו בחיים חולה. אשתו נפטרה. בדיוק אחרי שבוע הוא נפטר.
צער. הוא לבד. או חברותה או מיתותה. אנחנו יודעים להעריך חבר? אתה יודע מה זה אם היית לבד? אני אתן לכם דוגמה מפרשת מצורע. אדם שמדבר לשון הרע, קבל צרעת. מה עושים לו? מחוץ למחנה מושבו. הוא צריך להסתלק. החוצה. ותמה תמה יקרא ועל שפם יעטה. החוצה. תמה תמה עד היום הוא רץ מאים שמה. היום הוא אומר אני תמה, אני תמה. כל הזמן הוא אומר הוא תמה, הוא תמה. עכשיו אתה תמה. עכשיו תסתכל על עצמך קצת. וכשהוא מחוץ למחנה, או פתאום לבד, איזה בעס הזה להיות לבד. אתם יודעים מה הוא מתחיל לחשוב? כפרה עליו, איפה יוסי? איפה דוד כפרה עליו? איזה אנשים טובים. אני הייתי מחרבט, אני משכן עכשיו דפוק לבד. התורה נותנת לך זמן לחשוב, שב לבד. תתחיל להבין כמה אתה מפגר בידיהם. כל הזמן חיפשת לדבר על ההוא ועל ההוא ועל ההוא. תשב, תדבר באחיך, בבן אמך תיתן דופי. פיך שלחת לרע ברעה. שטו בשמיים פיהם ולשונם תהיה לך בארץ. לדבר על ההוא ולדבר על ההוא ולדקסקס ולדבר. אוי, כל המספר לשון הרע מגדיל עוונות עד לשמיים. כמה אדם יכול להחריב עם הפה שלו. כמה אדם יכול לבנות עם הפה שלו. כמה שלום אפשר לעשות על ידי הפה. ראש חודש אב, פטירתו של אהרון הכהן. זה סתם ראש חודש אב. זה לא איזה סמל, זה לא איזה דוגמה, זה לא איזה מסר. אהרון הכהן שהיה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. זה לא מסר. מה היה עושה אהרון הכהן? אתם יודעים? פוגש שניים שרבו. ראובן רב אתמול עם שמעון כס החיימים. אהרון הכהן פוגש את ראובן ואומר לו, אל תשאל, ראובן, פגשתי את שמעון, מה זה בוכה, מה זה מצטער, מה זה מתבייש לגשת אליך, בוא עדנה, אתה לא מבין, הבן אדם רוסק, שבור, ואהרון משקר, זה לא היה. הולך לשמעון, מספר לו טוב סיפור. בוא עדנה, פגשתי את ראובן, איך הוא מצטער, אתה לא יודע איך הוא בוכה, איך הוא מתגעגע, הוא מת לבד. אומר המדרש, היו נפגשים ברחוב, מרחוק כבר רצים, מחבקים אחד את השני, כפרה עליך. למה? הוא שיקר אותם. עבד עליהם, לא זה בכה, לא זה בכה. אבל אהרון הכהן היה אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. רבותיי, על ידי האהבה שלו לבריות, רק ככה הוא קירב אנשים לתורה. התורה שלנו היא יפה. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. אין לכם מושג, רבותיי, אולי יש כאן מספר אנשים שיודע. כמה פעמים שאנשים עשו לי צרות צרורות. את נשמתי הוציאו עם פינצטה. אנשים שעשו לציתי להם טובות גדולות. והיו אנשים מהצד שבאו אליי הרב, תן לי רק אפשרות ללכת לפגוע בו. הנה, אני עומד פה ליד ארון קודש. בחיים שלי לא הסכמתי לשטויות הללו. פעם היה איזה מישהו עבד עליי, מה זה עבד עליי? זה אחד שעשה לי את התיקון של החיים שלי. הוא מכר לי אוטו שהוא הרכיב אותו מ-18 מכוניות. ומכל סוגי המכוניות. הגלגל של אלפא, ההגה של סוסיטה, אל תשאלו. אין דברים כאלה. במוסך הוא הסתכל, הוא אומר לי, בואי נא, זה עוד לא ראיתי, זה קוי. זה לא בהמה ולא חיה, זה ספק כיסוי אדם. איך הצליחו לעשות לך את זה, הוא אומר לי. רבותיי, הפסדתי ים של כסף. אתם לא מבינים כמה מוסכים, נפל לי המנוע באמצע, אני נוסע בדרך, נפל לי המנוע. אתם מתארים לעצמכם? אתם לא גרירות, צרות, שנה, הוא היה אצלי, שנה הוא היה רק במוסכים. ומוסכים שכל מוסך זה מחיר של הכתובה של אמא שלך. אתם מבינים על מה אני מדבר? יום אחד רבותיי, מישהו שמע את זה, נתן את הטלפון לאחד הכבדים שאתם מכירים כולכם, אין מישהו שלא מכיר אותו פה. הלו רבנו, מה העניינים? וואלה, שמעתי מישהו מגרד לו הגוף. תן לי בבקשה את הטלפון, אני מחזיר לו את האוטו, גם כנס אתה מקבל. אמרתי לו, תשמע נשמה, אנחנו בתוך דרך של תורה, זה לא מתאים. אל תדאג, נעשה לו מי שברך, כבוד הרב. אמרתי לו, תשמע, תעשה לי טובה. חצי שעה הוא משכנע אותי בטלפון, אל תפחד, אני לא אעשה לו כלום, הוא רק ישמע את הטלפון שלי, הוא יעשה אשר יצר, הוא אומר לי. אמר לי, אני אפילו לא אראה אותו, אם אני אראה אותו זה יעלה לו הרבה יותר יקר, זה 2 דקות נגמר. אמרתי לו, אין, שכח מזה. ולא עשיתי כלום. בחיים שלי לא השתמשתי בדברים האלה, לעולם לא. ויתרתי מעצמי, מה אתם חושבים גם אחרי זה? רבותיי, תורה זה לא משחק של כסף. אם החלטת להיות בן תורה, זה עד הסוף. אחרי זה גם כן. לקחתי את האוטו הזה, לא רציתי לראות אותו, שמתי אותו במגרש.
הוא היה 8 חודשים, 7 חודשים במגרש. אמרתי לו, קח אותו, תמכור אותו. הוא אומר לי, מי יקנה? אמרתי לו, מי שהשם יביא. הוא אומר לי, מה, ולהגיד לבן אדם מה יש באוטו? אמרתי לו, רק להגיד לבן אדם מה יש באוטו, זה גזל, אסור. אמר לו שלא שיקח לבדיקה. הוא אומר לי, בדיקה? אתה יודע מה יצא פה? יגידו, זה צפרדע, זה לא אוטו. אמרתי, לא אכפת לי, קח. רבותיי, לקחו לבדיקה. גרוע, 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 סיכום על הפנים. כל האוטו דפוק. ריבונו של העולם, מה עושים? הוא מצלצל אליי, הוא אומר לי, תשמע, בן אדם עלה. אמרתי לו, שילך. הוא אומר לי, הבא בתור שיבוא, אתה בטוח להגיד לו מה יש? אמרתי לו, כן, תראה לו את הדף של הבדיקה. הוא אומר לי, אתה לא נורמלי, האוטו תישאר לי פה לעולם. אמרתי לו, לא נורא. הגיע מישהו, ראה את הדף, אמר, אני רוצה. הוא מתקשר אליי. הוא שואל אותי, אמרתי לו, תשמע, ראית בדף את הכל, לא שיקרתי אותך כלום. זה הקלה, מתאים לך, תיקח. אתה רוצה? הוא אומר לי, כן. מחיר פה שם, אמרתי לו, יאללה. לקח. לא שיקרתי אותו בכלום. הוא לקח את האוטו, אחרי 3 שנים מצלצל אליי. אתה יכול למצוא לי קונה? אמרתי לו, תראה, 2 משוגעים היו, זה אני ואתה, אם יש 2, סתם יש גם את השלישי, אל תדע, גם הוא יגיע. ואני רוצה להגיד לכם משהו, רבותיי, מגזל ומשקר אף פעם לא מרוויחים, תדעו לכם. בחיים! לא תרוויח. מכרת למישהו משהו, דע לך, הלב שלו עליך, הלב שלו עליך על 10 אגורות, אתה תשלם על 10 אגורות האלה 5 מיליון, ואתה לא תדע למה. אל תשחקו עם הדברים האלה בחיים שלכם, אתם אוהבים את עצמכם, אוהבים את השם, אוהבים את העולם הבא שלכם. אל תיכנסו למשחקים האלה בכלל, רבותיי, כסף זה דבר זול, האמינו לי. תשלם ולך, זה בשנייה נגמר. חבר'ה, כשזה מגיל לשחק בגוף, שהשם מתחיל להכות פה, חבר'ה, שום כסף לא יחסה על זה, תאמינו לי. שאלו בן אדם בבית חולים, בר מינן, רק מחכה במיון. רק מחכה את התוצאה של רופא, שיגיד מה הדיאגנוזה. כמה הוא היה מוכן לשלם רק כשהוא יושב בחוץ על הכיסא, בשביל לשמוע בשורה טובה, או בשביל לא להיות פה בכלל? תשאל אותו. אומר לך, אדוני, אני מוכן לשים לך פה עכשיו 50,000 שקל, ואם יש לו יותר 100,000 שקל, וחצי מיליון, רק תן לי לא להיות פה. ולפעמים רבותיי, בשביל שטות שפגעת במישהו בקטנה, לקחת לו קצת יותר ממה שמגיע. איזה שטות קטנה שחשבת שהרווחת. אם היית יודע כמה הפסדת אח שלי, היית קורא את הבגדים שלך. ואני אומר לכם, זה ברור. זה פשוט, זה דברים שראיתי אותם בחיים שלי. אם לא עליי חלילה, כי אני נזהרתי, הייתי את זה עיני על אחרים. רבותיי, אחד על אחד, הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד, קורע אותו בדיוק כמו שצריך. ברור העולם לא נשאר חייב לאף אחד. ברור העולם יכול להמתין, זה נכון. הוא מעריך אף, אומר הזוהר, אבל בסוף הוא גובה את שלו. אבל אני רוצה לחזור לאותו סיפור שסיפרתי לכם כרגע, ואמרתי לכם שתדעו, אנשים בודקים כל מיני דברים לפעמים שוכחים לבדוק. אני רוצה לספר לכם סיפור, שלא קרה עם מישהו רחוק אחר, רק איתי, אני עצמי. הייתי גר בבני ברק, הייתי אז בן כ-21 שנה, 22, הייתי גר בדירה קומת קרקע, והבאתי תרנגולים לחצר. הילדים משחקים בתרנגולים, ורבותיי, התרנגולים האלה עושים בלגן, קוקוריקו, הולכים מפה, הולכים לשם, נכנסים לחצרות של השכנים. היה שם איזה זקן אחד, ולאף אחד לא אמר שזה מפריע לו. היה שם איזה זקן אחד, מבוגר, איש ירא שמיים, שהוא היה אלמן, והוא ככה, כל פעם, התרנגולים מפריעים, מה מפריעים לך? מה אתה גר שם, מה אתה רוצה? ולא התייחסתי. רבותיי, יום אחד, אשתי פתאום לא מרגישה טוב, משהו, אני לא יכול להיכנס לזה, משהו לא נתפס. בית חולים לא מבינים, אני אומר לכם, רופאים לא מבינים מה יש לה. לא מבינים. אני אומר לכם, בבית חולים מביאים רופאים מכל הארץ לראות, הם אומרים שמו לא ראינו דבר כזה. לא יודעים מה להגיד לך. שבועיים אני בבית עם הילדים, מטפל בילדים, הולך לבית חולים, חוזר, איסורים, השם ירחם. השם יודע מה עברתי באותה תקופה. אבל יום אחד אני מגיע הביתה, אני מבקר את אשתי בצהריים, חוזר הביתה, אני יושב עם עצמי ואני אומר, רגע אחד, בואי נא, אתה מאמין או שאתה טמבל? מה הולך כאן? מה זה הדבר הזה? מאיפה זה בא? בוא נחפשה דרכינו ונחקורה, מה קרה פה? אני מתחיל עכשיו, אני אומר, מצאתי! מה? השכן הזה מקפיד עליי, וזה מי זה? אני מתקשר לאשתי בית חולים, אני אומר לה, תשמעי, מצאתי מה יש לך.
אז התחילה כבר מרוב תסכול לצחוק, אמרת לי, נו, זה גם נהיה לי רופא. מצאת מה יש לי? נו, מה זה מחלה נדירה? מה מצאת? אמרתי לה, תרנגולים! מה זה מפגר לגמרי? יש לי תרנגולים. איזה מחלה? זה מחלת תרנגולים. אמרתי לה, מחר בבוקר את בבית. אמרה לי, כנראה שבועיים לא הייתי בבית, נדפק לך לגמרי המוח. יאללה, לך. לא יבנה מה אני אומר, תרנגולים, מחר את בבית, זה משוגע לגמרי. רבותיי, קמתי ועשיתי מעשה. הלכתי לבית של היהודי הזה, אני עולה במדרגות, רבותיי, ככה, אני לא זוכר את זה כאילו זה עכשיו. אני דופק לו בדלת. האמינו לי שדפקתי כבר פחדתי, היה לי לא נעים כל כך. ואני רואה שהוא לא מגיע, אמרתי, בטח הוא לא שמע אותי, בוא נברח. לא נעים. אתם יודעים, שפעים את הקטע הזה של יש בושה לבקש סליחה. בושה. תכלס רבותיי, זה בושה, אבל זה שווה. שווה, זה נגמר ונהיה אחווה ונהיה... זה שנייה של... רגע, בוא נעבור את זה. רבותיי, אני מחכה, אני תופס את עצמי לא ללכת, ופתאום אני שומע... איזה דלת, 400 שנה לא פתחו אותה. ישנה, חריצים שם, צעירים לא קיבלו 400 שנה שמן. שלום, מה שלומך? אני מחכה לך. אתה מחכה לי, למה קבעתי איתך פגישה? זה היה מוזר. בוא כנס, אני רוצה לדבר איתך. הוא רוצה לדבר איתי, אני באתי לדבר איתו. שב, בוא הנה תשמע. התרנגולים שלך מצערים אותי מאוד, ואני בצער גדול בגללך. וואו, פה זה כבר לא היה לי דמיון שמחר אני מביא את אשתי, אני הולך להכין תיקים. אמרתי לו, תשמע אדוני, אני מתבייש במה שאני ממש מצטער, אתה לא מבין מה אני מרגיש, אני ממש מתבייש, אני לא יודע איך לא הרגשתי אותך, בואי נא, הוא אומר לי, אתה לא מבין מה הולך כאן, הילדים רודפים אחריהם בים, אתה לא פה, אתה לא מרגיש מה זה, בבוקר צועקים לי קוקוריקו, אני אדם זקן, כל דבר מהיר אותי, אתה לא מבין מה אני עובר פה, אמרתי לו, אתה צודק, תן לי סתירה, בוא, אמר לי, חס ושלום, מה אנחנו יהודים, מה סתירה, אני רוצה שתבין, אמרתי לו, תקשיב טוב, חטאתי, אביתי, פשעתי, תקשיב טוב. אני באתי לבקש ממך סליחה ומחילה אני באתי לבקש ממך. אמרתי לו, ותדע לך, אשתי בבית חולים, ואני יודע שזה רק בגלל זה. אמרתי לו, תקשיב טוב. מחר? לא, זה היה בבוקר. אמרתי לו, המעשה הזה היה ביום אתמול, ולמחרת בבוקר עליתי אליו הביתה, כן, הייתי בטלפון, עליתי אליו הביתה, אמרתי לו, עכשיו אני מביא בן אדם לקחת אותם. מי שמכיר פה, יש אנשים פה מיהוד, מכירים את מיכאל חדד, היה לומד איתי ביחד בכולל, והוא יש להם להורים שלו, היה חצר גדולה. אמרתי לו, מיכאל, אתה רוצה תרנגולים? מתנה. אמר לי, כן. אמרתי לו, בוא, הייתה לו אז סובארו קוביה. הגיע עם האוטו, מיליתי לו את כל האוטו תרנגולים. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני נותן עכשיו אני מעיף את התרנגולים. אמר לי, באמת, אז הכן עושה לי, כאילו הרוויח בלוטו. עכשיו? כן. חכה תראה. טלפון, מיכאל הגיע ואני ממלא לו את הזה, והוא מהאחרון מבסוט, כאילו קיבל $1,000,000. סגרתי על האחרון שבהם את הדלת, אמרתי לו, מיכאל, סע. עליתי אליו הביתה, אמרתי לו, תשמע, אבא, אני מבקש ממך משהו אחד. תגיד שאתה סולח לי. אני מוכל לך, תהיה בריא. אמרתי לו, רגע, תעשה מי שפרח לאשתי, לא מרגישה טוב בית חולים, צריך שחרר אותה הביתה. היום היא באה הביתה. שאם השם ייתן לה רפואה שלמה, שתהיה אימא חזקה לילדים שלה. רבותיי, אתם לא מאמינים מה שאני מספר לכם עכשיו. בוודאות ובלי אפילו פיקפוק של רגע. נכנסתי הביתה, הכנתי לאשתי תיק להביא אותה מבית חולים. באתי לבית חולים, אמרתי לה, באתי לשחרר אותך. אמרה לי, אתה דפוק. אמרתי לה, אני יודע. רבותיי, מגיע, אחרי שנייה שאני מדבר איתה, מגיע דוקטור, אומר לי, אשתי, הגענו למסקנות, היו פה רופאים, תיסעו עכשיו לבלינסון, נתנו לכם הסבר וזה נגמר. רבותיי, אנחנו לבלינסון חזרנו הביתה אותו דקה. בלינסון, הביתה. כלום, כל זה נעלם. גם כל התרופות שהביאו לנו צריכים להשתמש בהם בכלל. זה הגיוני? זה הוקוס פוקוס? לא. זה פשוט, זה אחד ועוד אחד. אנחנו לא רוצים להקשיב. אנחנו מעדיפים לזלזל ולומר לא, לא, לא. אמרתי לכם תמיד מסכנה המזוזה. אם יש צרות זה בגלל המזוזה. בטח המזוזה פסולה. אולי הלב שלך פסול, אח שלי. אולי פגעת במישהו. אולי מישהו מקפיד עליך מאוד.
אולי זה אחיך, אולי זה אחותך, אולי זה חמותך, אולי זה דודה. אתם זוכרים את אותו סיפור, רבותיי, עם אותו אחד? בקיצור נמרץ, שהדודה שלו שנים נשוי, 12 שנה, 15 שנה, ואין לו ילדים. הוא מגיע לרבנים, מברכים אותו, כלום! יום אחד הוא מגיע לרבי מאיר אבוחצירא עליו השלום. הוא אומר לו, ילדים אתה רוצה? שכח! למה? למה הרב אומר ככה? אמר לו, יש לך דודה גרה בארצות הברית, תראו איזה עיניים. כן! אתה זוכר שאתה פגעת בפעם? יד היום מקללת אותך. הוא תופס את הראש שלו. מה? אמר לו, אתה רוצה ילדים? קח תיק, אתה ואשתך, צאו אלה הביתה לבקש ממנה מחילה. בוא אני אסע עכשיו. חבר'ה, זה היה חודש אלול. אבל הוא רוצה ילדים, מה לא עושים בשביל ילדים? הולכים לרופאים הכי יקרים, לא הולך לשם. לקח תיק חודש אלול, הוא מגיע לדודה שלו, הוא דופק בדלת, היא אומרת מי שם? הוא אומר לזה, אתה הולך לעזאזל. תראו מה זה. דודה, אני באתי לבקש מחילה, הוא יושב לה ליד הדלת חצי שעה, אומרת לו תמות שם, אני לא אפתח. מבוגרת, עצבנית, כולה קריזה. כמה הוא מדבר כלום, רבותיי, אחרי שעה וחצי של תחנונים פותחת. טוב, תיכנסו. נכנסים, דודה, את חייבת למחול לנו, את חייבת לסלוח. אוי, מה יהיה, דודה, זה היה מזמן. אין מזמן, אתה מה אמרת לי מילים, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. אחרי שהם נרגעים, תשבו לאכול. יושבים לאכול, היא אומרת לו, טוב, אתה רוצה שאני אסלח לך? אין בעיה. בתנאי שתישארו פה לחגים. מאיפה הביאה לה את הפצצה הזאת? חגים עכשיו. מה חגים עכשיו אלול? יש לי ראש שנה, מה אני מכיר פה? טוב, אז אני לא מוחד לך, אינשאללה לא יהיה לך ילדים בכלל. וואו, זה מסכן, נמצא מה יעשה? אמר לי, אשתו יאללה, נשאר, מה יש ברירה? אין ברירה. נשארו לחגים, רבותיי, ראש שנה כיפור. הוא בא ללכת, היא אומרת, לא, חגים זה כולל סוכות. אמר לה, זה מה זה? טוב, לא יהיה לך ילדים, לא היה, לא יהיה. רבותיי, נשאר ראש השנה, כיפור, סוכות, נגמר, חיבוקים, אשתו התחבקה עם הדודה, התנשקה, סליחה ומחילה, מחוד לכם, אינשאללה השנה, 9 חודשים בן. 9 חודשים נולד לה בן אחרי 15 שנה. תפס לכם בשכל? לי לא. כי אף אחד מאיתנו לא מבין מה זה קפדה של בני אדם. שמישהו כועס עליך, אח שלי, אתה בצרות. צריך לפתוח את הלב, רבותיי, להבין. בית מקדש נחרב על זה. בית מקדש נחרב על זה. אם אנחנו נתרגל להיות קצת יותר שפויים, קצת יותר קרמזק, לא כל דבר להידלק, לא כל דבר להתפוצץ, לא דינמיט אנחנו ידידים. לאט לך לנער לאבשלום, אפשר להיות בנחת. מישהו חנה לי בחנייה, איך הוא העיז? אז מה? אז הוא טעה. וואלה, אני מפרצ'ר לו 4 גלגלים. למה? אבל למה? אז הוא טעה, אולי הוא ממהר, אולי הילד שלו חולה. מפחיד, רבותיי, מפחיד. והעולם יכול להניש אותנו בקטנות, בשטויות. אדם היום, תשמעו איזה דברים מפחידים, אדם הולך שנייה למכולת, לקחו לו את הראש, משאיר את הילד באוטו, חוזר, מוצא ילד מת. אני שואל אתכם שאלה, יש מחיר לדבר כזה? מישהו חס ושלום יקפיד עליך וקרא לך דבר כזה, היה שווה, אני שואל. אתם יודעים איזה מפחיד זה? אתם יודעים כמה דברים אנחנו יכולים להיפגע ביום יום, אנחנו הרי כל רגע בין פטיש לסדן. לקחת ילד באוטו זה סכנה, אתה עובר כביש זה סכנה, אתה בתוך האוטו זה סכנה, אתה נוסע זה סכנה, אתה בעבודה עובד עם סכין יפנית זה סכנה. אבל אתה יש יהודי בשכונה שלנו. בשכונה שלנו החתן שלו מסכן לקח דיסק קטן, לא מהגדולים קטן, הוא מסכן עבד איתו, אז הוא ניסה ככה לסדר אותו, והוא לא שם לב, הוא לחץ עם היד. הוריד את כל האצבעות. עכשיו, זה לא היה דיסק גם ישר, אתם יודעים, דיסק כזה חתוך, עשה לו דייסה מכל היד. איזה פחד! רבותיי, מי צריך את הדברים האלה? תגידו לי אתם. חס ושלום שאני בא להגיד עליו משהו, ואני אומר, תראו בכמה סקות אנחנו נמצאים, שבום אחד ואנחנו נפסיד את הכל. למה? למה? בשביל זה שטות של קפדה, שזה כבוד מדומה שאני מתבייש להגיד סליחה, טעיתי. אז תגיד סליחה, לא תמות, תבטיח לך, לא תמות. זה הרבה יותר קל מאשר לשבת בית חולים ותורים וצרות ובעיות.
רבותיי, אני חושב רק דבר אחד, ובזה לסכם את מה שאמרנו היום. תשעה באב. בבית המקדש היו עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. מעולם לא אמר אדם צר לי המקום שעלין בירושלים. המאפיין הבלעדי של בית המקדש זה היה האחדות. המאפיין הבלעדי של בית המקדש זה היה האחדות. יעקב אבינו באותו מקום שהוא שכב, בלילה ההוא, כן? וישכב בלילה ההוא, והאבנים שם כולם נהפכו לאבן אחת. זה היה מקום המקדש, זה מקום האחדות, אפילו האבנים נהיו אחד. בית מקדש זה מקום של אחדות. אמר הקדוש ברוך הוא, תשמעו, ברגע שאתם לא מאוחדים, לא רוצה אתכם, לכו. לא רוצה מקדש, לא רוצה קורבנות, לכו. לא רוצה, לכו. זה עושה לי רק עצבים, זה עושה לי צער, לא רוצה. עם לא מאוחד, אני לא רוצה, זה לא עם. אומר, בא נתניה, רבי שניאור זלמן מלאדי עליו ושלום זכותו יגן עליו בכל ישראל, ענק שבענקים. הוא כותב בספר שלו, שכשאנחנו חס ושלום רבים ולא מאוחדים, הקדוש ברוך הוא בצער. אומר כי באמת כולנו, זה לא דמיון, אנחנו כולנו באים מאותו שורש. כולנו באמת גוף אחד ברוחניות שלנו. אבא שרואה את הילדים שלו רבים, יש דבר יותר מצער להורים שרואים את הילדים שלהם חלילה רבים? אין יותר גרוע מזה. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו, אני חושב, הלילה הזה, יגיד לעצמו, די. זה השנה האחרונה שישבנו לארץ. אני כתבתי בעלונים בשבוע שעבר, בזה אני אסיים את דבריי, שאם היינו מנסים קצת להתכופף במשך השנה ולא להתגאות, כי מקור כל התאוות וכל הצרות זה הגאווה, יהיה עם כל חטאת. הגאווה, אני אמרתי, מה פתאום, מיהו. אני חושב שמקור הצרות זה זה. אם אנחנו נשפיל את עצמנו, השפל עצמך והנה עשאך, המקום אומר הרמב"ן, אם נשפיל את עצמנו רבותיי ונתכופף קצת, לא נצטרך להתכופף בתשעה באב יותר על הרצפה. אפשר להמשיך לעמוד ישר. לא צריך לשבת את הרצפה, אפשר את הכיסאות ולשמוח ולנגן ולאכול לאורך 2 תבשילים, 400 תבשילים. ולשתות יין ולאכול בשר ולהגיל ולשמוח בקדוש ברוך הוא בתורתו. יהי רצון, רבותיי, שבאמת אנחנו נזכה להפנים את הדברים האלה, לחזור בתשובה שלמה, להתחזק בעניינים שבין אדם לחברו, לא לגנוב, לא לגזול, לא להעלים פעולת שכיר. בן אדם עבד אצלנו, לשלם לו בזמן, לדעת לכבד הורים, לכבד האח הגדול, לכבד האחד את השני, כל אחד ירגיש את החבר שלו שהוא גדול ומעליו. בזכות זה, אהבת חינם, ייבנה בקרוב בניין בית מקדשנו ותפארתנו, אמן ואמן. חזקו ונצור. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריית אונו, ברחוב ש"י עגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סעדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. כתובתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, הרצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב או להזמנת הרב להרצאות ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-53-67-315.